יאללה. אבל תראה גם כאן. ואז תראה אותי. כי זה ערוץ יוטיוב שלי. מה אתה מראה את התחת? אני מראה את הפרצוף. תסתכלו את הפרצוף. איזה פרצוף. די. טוב. מה הבא זה על יוסף? הוא חייב לעבור כמוני. אם הוא לא מצליח, הוא מפסיד $1,000,000. מה? זה לא היה בתוכנית. זה כן. זה לא. תביא לי את הנעליים. שם. אני לא נופל על ברזלים. הנה, כאן. הוא לא ברזלים. חברים, תסתכלו אתכם. שים נעליים. שים נעליים. תסתכלו איזה משוגע. תסתכלו. יאללה, זהו. יאללה.